פסלים או מיצבים. תואר ראשון עשיתי בבצלאל, תואר שני עשיתי באקדמיית ריטפלד בהולנד. קודם כל, בהתחלת הדרך, פיסלתי אובייקטים בודדים. עם הזמן ראיתי שיותר מעניין אותי ליצור לא אובייקט אחד בודד, אלא באמת מיצבים שלמים. אני עובדת עם כל מיני חומרים. אני רוצה להראות את העבודה הראשונה שקוראים לה זרים, שהיא בנויה מקרטוני ביצוע, גומי ולטקס. בעקבות העבודה הזאת התפתחה עבודה אחרת שקוראים לה אותות. כשהוזמנתי להשתתף בביאנל לרישום, רציתי ליצור משהו שיוצר קו פיסולי. וחשבתי על המחשבה שבין שני אנשים שיש קשר עין, נוצר קו, ומזה התחילה העבודה. שנקראת קשר עין. אני אוהבת שהצבע בעבודות מגיע לפעמים לא מהצביעה, אלא מהחומר. בגלל שאני מפסלת בהמון חומרים, אז החומר כל פעם משמש לי תפקיד אחר. כל פעם זה החומר שמתאים לי לעבודה, לאותה עבודה. אחד החומרים שאני ממש אוהבת, במיוחד בשנים האחרונות, במקביל לכל שאר העבודות, זה הנייר. ואני גם רושמת איתו הרבה, מחתימה אותו, שוטפת אותו, קורעת אותו, אבל גם יוצרת ממנו תבליטים. העבודה הזאת שאני קוראת לה סמלה, היא יוצגה במוזיאון חיפה, בתערוכה שופית על צרכנות. ובניתי סמלה שכל החלקים פה הם מנייר לבן, נייר שחור וסוגי נייר גליים. הזמינו אותי לחולון להגיש הצעה לפסל חוצות. וקיבלתי 30 סיפורי ילדים, הלכתי על שמולי קיפול, ופסל מאוד גדול זה גן של פסלים שלהם של 5.5 דונם בחולון. יש לי עבודה אחת שמוצגת היום במוזיאון ארץ ישראל, בביאנל לעיצוב אומנות. לעבודה קוראים חצר אחורית, זו עבודה של אלפי חלקים, שבאמת חלקם עשויים מצורות מופשטות וחלקם ממש מדימוי מחיי היום-יום שלי. פומפיות, בקבוקי יין, היא נקראת החצר האחורית, כי אני חושבת שבאמת הדברים המעניינים קורים המון פעמים בשוליים ובחצר האחורית, וזה היה מקור ההשראה שלי לעבודה הזאת. כל פעם אני מציגה את זה אחרת, פעם אותה עבודה יכולה להיות על הרצפה, פעם עבודה יכולה להיות על קיר, פעם היא יכולה להיות בתור פסל פינה. זאת אומרת, לכל חלל אני אציג את זה אחרת. אני משחקת, נותן לי את החופש לשחק, גם בגדלים וגם בחומרים. זאת אומרת, אני חושבת שזה הפריבילגיה של התחום הזה. שאם אתה כבר מתעסק באומנות, אז לשחק.